כל הכתובות היו על הקיר, הפער בין עשירים לעניים בישראל מתרחב בקצב מסחרר, אפשר לאתר אותו בעין בלתי מזוינת. אחד מהמומחים שהתריעו על כך הוא פרופסור ירון זליחה, בעבר החשב הכללי. פרופסור זליחה, איפה בעצם טעינו והאם אנחנו עדיין טועים? כי הנה, עכשיו עושים תיקונים. תרשה לי רק משפט אחד בהקשר למה שידידנו פה אמר. כל מדד עוני שניקח מסתכל על המושג הרב-ממדי הזה של עוני מזווית ראייה חלקית. ולכן כל מדד עוני נותן, מציב בראש טבלת המדינות העניות שלוש מדינות אחרות. יש רק מדינה אחת בעולם שבכל מדדי העוני היא מככבת בשלישייה המובילה, ואני משאיר לכם לנחש מי זו. אבל אם אתה כבר משלים את מתן הזאת. כך שזה לא באמת בגלל הזווית החלקית. אנחנו בכל מדדי העוני... לא, רק הצגתי דרכים נוספות. בכל מדדי העוני, אבל מה שמייחד את מדד העוני הזה... מה שמייחד את מדד העוני הזה, סליחה, אם אני מבין נכון, אם הבנתי את הסקירה הנכונה של מתן, זה מדד של פערים. זה המדד של הפערים. לא, זה לא מדויק. זה לא מדויק. המדד הזה משלב גם פערים וגם הכנסה אבסולוטית, מכיוון שהוא יוצא מרמת הכנסה מסוימת, אבסולוטית. מה שיותר מעניין הוא שזה יוצא מההכנסה החציונית של ישראל, כאשר ההכנסה החציונית של ישראל היא מהנמוכות בעולם המערבי. אם היינו לוקחים את ההכנסה החציונית במערב, היינו מגלים שחצי מהמעמד ביניים שלנו מוגדר עניים במערב. ומה שאצלנו מוגדר עשירון שמיני, תשיעי ועשירי, מוגדר מעמד ביניים במערב. התמונת מצב פה היא עוד יותר קשה ממה אז בוא נחזור באמת בכל זאת. עכשיו, מה הבעיה המרכזית? השני, כן. הבעיה המרכזית שבמשך 30 השנים האחרונות, כמעט ללא חריגים, אנחנו מנהלים מדיניות כלכלית שמתה את המשק מעבודה להון, מהפירות של העבודה ורמת ההכנסה הריאלית וכוח הקנייה של העבודה, אל ההון, אל הבעלות על אמצעי הייצור. המשק שלנו מאוד לא יעיל כתוצאה מכך, ואני רוצה לתת דוגמה. כשאנחנו מדברים על מנופי צמיחה, מה שאתה אומר זה אנחנו לא מכירים בזה שמנוף הצמיחה העיקרי הוא האדם העובד באמת. בדיוק. מנוע הצמיחה המרכזי של ישראל הוא כוח הקנייה של מעמד הביניים והשכבות החלשות. הם האנשים עם הנטייה השולית לצרוך הגבוהה ביותר, ועם הפוטנציאל להגדיל את הצריכה שלהם, וכתוצאה מכך להניע את כל המשק. בניגוד ליוון, שנמצאת באוביסיטי של צריכה פרטית, כנ"ל ארצות הברית, אנחנו אוביסיטי? נמצאים ב... ומה אתה מתכוון אוביסיטי? זאת אומרת, יותר מדי. הם נמצאים 71% מהתוצר צריכה פרטית. אצלנו אנחנו באנורקסיה של צריכה פרטית. אנחנו רק עם 55% עד 56%. זאת אומרת, אנחנו מפעילים מנגנונים שמדכאים את הצריכה הפרטית. עכשיו, התוצאה של הדבר הזה שיש לנו צריכה פרטית נמוכה מדי, ענפי מסחר ושירותים שמונעים על ידי הצריכה הפרטית בתת משקל, אלה מונעים על ידי עסקים קטנים. ענפי המסחר והשירותים מוטים לעסקים קטנים. אז אנחנו מדכאים כתוצאה מכך את העסקים הקטנים, שהם יצרני מקומות העבודה הגדולים ביותר, כתוצאה מכך יש לנו את מספר מקומות העבודה הכי נמוך במערב, כתוצאה מכך השכר הריאלי הוא מאוד מאוד נמוך. מה שחוזר אחורה לכך שכוח הקנייה נמוך וכן הלאה וכן הלאה. יש לנו פה מעגל של שוטים. מה, אתה אומר שעושים את זה כבר 30 שנה, ומה, לא יודעים שעושים את זה? לא מבינים מה עושים? זה נחלק למה לא שוברים את המעגל הקסמים? למעט שתי אפיזודות, ב-85 וב-2003, שבהם ניסו לשבור את המעגל שוטים הזה, והצליחו באמת להניע צמיחה משמעותית על בסיס הצריכה הפרטית, על בסיס כוח הקנייה של מעמד הביניים ומטה. למעט שתי אפיזודות מאוד קצרות, המדיניות המסורתית של האוצר זה לתעדף את ההון, לתעדף את החברות הגדולות שבאופן פרדוקסלי מייצרות פחות מדי מקומות עבודה. הם עושים את זה דרך המיסים, פותרים את החברות הגדולות מכל המיסים, מטילים את הכל על חברות קטנות, ועל צרכנים ועל שכירים. דרך הריבית. הריבית הנמוכה מזניקה את מחירי הדיור ואת מחירי המניות. למי יש הרבה רכוש במניות? לנוחי דנקנר ולתשובה. אבל לנו אין, אנחנו צרכנים של אשראי, ולכן כתוצאה מכך אין לנו מספיק אשראי, אין לנו מספיק יכולת לצרוך. לעומת זאת, הצרכנים, מקבלי האשראי הגדולים, זה החברות הגדולות שמורידות להם את הריבית. ההגבלים העסקיים שחונקים את המשק בסד של חוסר תחרותיות וגורמים לעליות מחירים. מה המשמעות? הטענה, אתה מתמודד פה בעצם עם מדיניות של שר אוצר חדש, והטענה שלו היא ש...
כל מה שהוא עושה עכשיו, כל הפעולות שהוא עושה עכשיו, הן לא פעולות מתוך איזושהי תפיסה כלכלית, אידיאולוגית, שבעצם הוא מאמין בה, אלא איזשהו ניסיון ליצור, לסגור אוברדרפט לאומי, לעשות דברים שחייבים לעשות באופן מיידי. מי אמר שחייבים? זה מה שחייבים, זה ממש לא מה שחייבים. מה שהוא עושה, הוא ממשיך את המדיניות הכושלת של שר האוצר שטייניץ. הוא אפילו מחריף אותה. כביכול הוא אומר מה שרחבעם אמר, אבי יסר אתכם בשוטים ואני אסר אתכם בעקרבים. זה שהוא מגלגל את הגירעון שנוצר על ידי מדיניות מטופשת לכיסם של האזרחים, לא יניע אף אחד. מה שהוא עושה פה, הוא מניח שורה ארוכה של מחוללי מיתון, מחוללי דיכאון, שמקטינים את הצ צריכה, מעמיקים את זה. מה היית עושה? הפוך, גוטה, הפוך. פשוט הפוך. תסביר. אני, למשל, לא הייתי פותר את החברות הגדולות. הייתי מבטל את חוק עידוד השקעות הון, מבטל את הטבות המס למקבלי שכר באופציות במיליוני שקלים, ולוקח את הכספים הללו ומוריד מס הכנסה. מוריד. כל מי שמקבל מ-0 עד 10,000 שקל, הייתי מוריד בכל הכסף של החברות הגדולות. דבר השני שהייתי עושה, הייתי מעלה ריבית כדי להפסיק את מכל השדים שמתרחש בתחום הדיור. כל עוד מחירי הדיור עולים ב-80%, אי אפשר לצמוח. והדבר השלישי, מבצע רפורמות אמיתיות. מתמודד עם האוליגופולים הגדולים, עם הוועדים הגדולים. לא כמו איזה נער פוסטר משתחווה לפניהם ומבטר על כל דבר. אי אפשר להניע משק באמצעות זה שמתחנפים לחזקים. צריך להיות חזק על החזקים וחלש על החלשים. בדיוק הפוך ממה שהוא עושה. פרופסור, סליחה, אני חושב שדיברת די ברור. תודה רבה. אני מקווה. זה היה די ברור, אני חושב שעמדתך הובנה. כרגיל. חבר הכנסת אריה דרעי.